ההופעה הזאת נולדה בגלל בן בן. שלחץ עליי המון זמן לעשות אותה. אני לא הבנתי בדיוק מה הסיבה לעשות אותה. חשבתי שזאפה זו הופעה אינטימית. המון שנים זאפה הייתה איזה 12 שנה הופעה אינטימית. הוא אמר שיש אינטימי יותר אינטימי מזאפה. ואז נסעתי, הוזמנתי על ידי ברוס ספרינגסטין להופעה שלו בניו יורק, וכשהסתכלתי על ההופעה שלו הבנתי למה בן בן התכוון. ברוס מספר את החיים שלו, וזו הייתה חוויה חזקה, סינגולדה גם היה, הוא ישן רוב ההופעה כי הוא לא מבין אנגלית, אבל היה פצצה. וכשחזרתי אמרתי, נעשה הופעה שנתחיל אותה מהחיים שלי. ליד הבית שגרתי בו פעם, רעדו הכתלים בסופו. אחד התגלח כל בוקר ושם, בתוך כדי פצע את עצמו. ואחת נשארה לה בתוך מיטתה, בגלל אותו כאב מגברים. הייתה שם שמחה, ובטעות גם אני, כמו יפנים קטנים מאושרים. מעל הבית שגרתי בו פעם, היו חולפים מטוסים לבני כנף. וצעירים שהיו נוסעים לחפש את עצמם, היו צורכים מהחלון, אני אף, אני אף. תחטוף את החיים ותאכל אותם, כי לא תמיד תוכל בם לשלוט. היה אומר כל מי שאיך לעזוב את הבית שלו. ובלילה קבור האורות הקטנים, וחליות היו עפות בשמיים. והייתי חושב אם כולם ישנים, אז מי ישמור לי על הבית. והייתי מחסיר פעימה של הדופק, וחוזר מאחור מצדפך. ואומר שראיתי לים את האופק, ובחדר בוחר. כי ראיתי את בדידותי גם, את בדידותי גם. בתוך הבית שגרתי בו פעם, גרו כל הסודות והשקרים. הייתה לי מחברת קצנה ושם ציירתי עולם, מרוח בקרם נאורים. העץ בחלון היה שיח קוצים, וכשהתחלתי למרות בסולו גיטרה שידעתי להוציא, הרסתי את כל הקירות. ובלילה קבעו האורות הקטנים, וחלליות היו עפות בשמיים. והייתי חושב אם כולם ישנים, אז מי ישמור לי על הבית. והייתי מחסיר פעימה של הדופן, וחוזר מאחור עם צדפך. ואומר שראיתי לים את האופק, ובחדר בוכה כי ראיתי את בדידותי גם, את בדידותי גם, את בדידותי גם. הבית שלי, הבית שלך, הבית שלך, הבית שאף